أنا لا لسؤال السيرات على بكين كتنين كهيلي خلي قدول ولخ لإيبود إلا لسؤال על רבע של נייר A3. האם מותר להניח סידור ספר לפני התפילה, סדר, כדי לשמור מקום? אם כן, אחר כמה זמן שהבחור משתהה, אפשר לשבת במקום הזה. כן, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים. לשמור מקום. בישיבה, איפה שיש מקום קבוע, יש מקום קבוע. איפה שאין מקום קבוע, לא שומרים מקום. כדכתיב, no booking places. לא שומרים מקום. יש מוסדות, חינוך וכל. שלט, no booking places. המקומות שייכים לכולם, וגם אמרנו, ולא. יש אוכל פה או שם. אני אומר באנגלית להראות שגם הגויים הבינו את זה. אדם הוא בחנות, עומד בתור, שם את העגלה, הולך להביא, להביא, להביא. ודאי שזה לא בסדר. אם יש אוכל טעים, בהפקר. האם מותר לי לקחת הרבה ממנו ולשמור למהלך היום? הנושא מתחלק לשני חלקים. ודאי שכוונה מי ששם שם, שיהיה לו כולם. ולא על אדם אחד. בסוף היום נשארים דברים. אני יודע, לחמים גדולים וזה וזה. אברכים יכולים לקחת, טוב שיקחו. זו הכוונה של מי ששם שם. אבל בהלכות הפקר, אין הפקר בתנאי. זה מחלוקת בדין בית שמאי. האם אני יכול להפקיר לעניים ולא לעשירים? או להפקיר לך ולא לך? זה שכחתי. בית הלל או בית שמאי? בית הלל אומרים שאי אפשר. מה? בית הלל אומרים שאי אפשר. אי אפשר להפקיר לזה ולזה. בית שמאי אומרים שאפשר. אבל הלכה כבית הלל, אז אי אפשר. אבל גם בדברים כאלה צריך ללכת על פי הכוונה של הנותן. גם אם אין לזה גדרים משפטיים, שזה גדרים חברתיים. מה כתוב בגמרא? מי שמחמיר כבית הלל וכבית שמאי, כסיל בחושך יהלוך. אמרו הלמדנים, לפי בית שמאי, אדם אסור בשביתת כליו, אז הוא לא יכול להדליק נרות שבת. אנחנו פוסקים אדם מותר בשביתת כליו, חוץ ממקרים יוצאי דופן. אז מה עושים בית שמאי? מפקירים את הנרות.
עכשיו, אז מישהו יכול לבוא לקחת. לא. הוא מפקיר חוץ מאלה. אבל בית הלל אומרים שאי אפשר תנאי כזה. הוא מחמיר כבית הלל ובית שמאי. מחמיר כבית שמאי, שאדם אסור בשבת כליו. מחמיר כבית הלל, שחייבים להפקיר לכולם. אז בא מישהו לוקח לו את הנר, כסיל בחושר, יאלו. כי מישהו... טוב. בקיצור, זה... זו כוונת הנותן. אפשר לכבד את כוונת הנותן. ולא להתחיל לעשות פלפולים הלכתיים, כאילו זה ישיבה. ספרדי שרוצה ללמוד הלכות, יש לו בשביל מה ללמוד משנה ברורה, או כדאי פשוט שילמד את מי שהוא פוסק לפיו. בכללי, האם יש עניין לספרדים ללמוד משנה ברורה? אם כן, מהו העניין? המשנה ברורה הוא ספר מופלא, שגם מסביר את הטעמים של ההלכות. זה במשנה ברורה. הוא גם מביא רמזים לשיטות שונות שער הציון, וגם מביא פלפולים מיסוד הגמרא על הלכות. זה ביור הלכה. אין ספר כזה. ספר כף החיים זה לא זה. זה לא ביור הלכה ודאי, זה לא שער הציון, זה אפילו לא המשנה ברורה, והוא לא מכריע. לא, זה ספרדים, לא נלחצים. אחד אומר ככה, אחד אומר ככה, זה לא נלחץ. אין ספר כמו משנה ברורה. יש ספר ערוך השולחן. ערוך השולחן נראה שהגאון יותר גדול ממשנה ברורה. אף על פי שאנחנו מסתנברים גם אלה, גם אלה. אפשר ערוך השולחן, הוא מביא את המקור, את הגמרא, ראשונים, טק טק, הלכה, מסקנה, ולפעמים הוא גם דן בשאלות מעשיות חדשות. זה ספר מופלא, ערוך השולחן. יש גם שולחן ערוך של בעל התניא, שהוא גם ספר חשוב. עכשיו, הלכות אשכנזים ספרדים, 99% זה אותו דבר. ומה שיש הבדלים זה פרטים קטנים. יש גם משנה ברורה עם הערות עבור הספרדים. נכון? איך זה נקרא? איש מצליח. איך? איש מצליח. איש מצליח. אז יש משנה... קיצור של שולחן ערוך זה של אשכנזים. אבל גם קיצור של שולחן ערוך יש עם הערות של הרב מרדכי אליהו ועוד ועוד. גם שמרת שבת כהלכתה, זה אשכנזי. אבל יש... איך? בדי השולחן, לא. הערות, בדי השולחן. על שמרת שבת כהלכתה, שזה יתאים לספרדים. הספרים של הרב יוסף, ילקוט יוסף, הם גם ספרים מאוד מאוד מופלאים. מסודרים לפני. אפשר ללמוד שם. גם אשכנזים יכולים ללמוד שם. הוא תמיד מביא ילקוט יוסף. אשכנזים, ספרדים, ואחינו אשכנזים. אהבה ואחווה ושלום ורעות. אבל זה לא בדרגת המשנה ברורה. משנה ברורה יש לך גם ההבהרה של הדברים,
וגם על המננות. יש הבדל בין שיטת הפסיקה של הספרדים ושל ההונגרים ובין שיטת הפסיקה של הליטאים. ההונגרים והספרדים זה בנוי על תקדימים. מה עם השאלה הזאת? פה נפסק. מה עם השאלה הזאת? מחלוקות? מחים. מה עם השאלה הזאת? נפסק דבר דומה, אפשר ללמוד מזה. זו השיטה הספרדית. לא מדבר על הרמב״ם והרמב״ן, דבר היום. שיטה, פסיקה ליטאית, יש שאלה חדשה. נבדוק. גמרא, ראשונים, קושות, הוכחות, עד היום. הרב יוסף זה השיטה הספרדית. המשנה מורה זה השיטה הליטאית. בביאור הלכה, איך אומרים, לא מתרגש מכלום, מברר הכל מההתחלה. סיכום, אין אדם לומד תורה, אלא במקום שילבו חפץ. כל הספרים הם טובים, העיקר ללמוד הלכה. כן. כן, אדם צריך ללכת על פי אבותיו. שמע בניבוס אביך, אל תיטוש תורת אמך, לפי אבותיו. כי אין לנו הכרעה מי צודק. יבוא הסנהדרין ויכריע. יכריע כמו אשכנזים, יכריע כמו הספרדים, ועל פי זה נדע אם זה הסנהדרין או לא, כי אם הוא מכריע נכון או לא. מנהג אבותיו. הרב יוסף יש לו חידוש, שבארץ ישראל כולם צריכים להיות ספרדים. כי אמר עדי אתרא, הוא השולחן ערוך. הוא יודע שהמציאות היא לא כזאת. אשכנזים לא התרגשו מהנימוק הזה. אבל ספרדיה שמתחתנת עם אשכנזי, היא צריכה להישאר ספרדיה. מה? לכבוש את המלכה בבית? ובמיוחד היא מתארחת אצל ההורים הספרדים. אבל זה חידוש גדול. השולחן ערוך לא היה מרא דאתרא לארץ ישראל. הוא לא היה מרא דאתרא לארץ ישראל. הרבה שנים אחר כך הכירו את גדלותו ענקית. אבל הזמנו לו. אפילו לא היה מרא דאתרא צפת. היו הרבה פסקים. למשל לגבי שמיטה, שפסקו כמו המערית, כמו המבית. אמנם יש אומרים מרן, ראשי תיבות, מי, רש, מ-200 רבנים נשמח. אבל אין לזה שום מקור, והאמירה הזאת נאמרה 100-200 שנה אחרי שהוא מת, פתאום מופיע. עכשיו לגבי עצם הטיעון, שהיו פה ספרדים, אחר כך באו אשכנזים. והרי מי שבא לקהילה חדשה, צריכים מקום שנהגו, הוא צריך לקבל מנהגי הקהילה. וזה נכון. הרוב היו פה ספרדים. רב יוסף קארו ואחרים, אחר כך באו אשכנזים, השלב וכו'. זה נכון לגבי תשובה בודד. בודד בא לקהילה, מקבל מנהגי הקהילה. באתי בודד לארץ, קיבוץ זליהו, נוסח אשכנז, קניתי סידור אשכנז בלילה.
יצאתי משם, תהיו בריאים, חזרתי לסידור ספרד, כמו שאומרים. אבל אם זה קהילה שלמה, זה לא ככה. זה לא שהאשכנזים באו בבודדת, אלא הם באו קהילות שלמות. לא אומר רבי יוסף, הם לא באו קהילות שלמות. הם באו, אחר כך הצטבר, היו קהילות. אז זה נאמר, כמה כמה בטיל. כלומר, יש לי חלב שמטפטף במרק הבשרי. טיפה, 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 כל טיפה בטלה. אף על פי שבסוף הרוב הוא חלב. לא אכפת לי. כמה כמה בטיל. אשכנזים, הם לא עמדו כולם על החוף. יו, יידן, אה, בבת אחת. לא, אחד, אחד, אחד. כמה, כמה, בטיל. בסדר, אבל שמתם לב שהאשכנזים לא קיבלו את הטיעון הזה. וגם המרוקאים לא קיבלו את הטיעון הזה. הרבה צפון אפריקאים לא קיבלו את הטיעון של הרב עובדיה יוסף. וממשיכים כמנהגי המרוקאים. השם ירחם עליהם. השם ירחם על הרב אבישי צרויה. ועוד יהודים ממקור מצפון אפריקה. גם הם לא קיבלו. קשיא. למה הרב יוסף לא כועס על אשכנזים, אבל כועס על היהודים מצפון אפריקה? כי בכל זאת הם ספרדים. אז קצת יחס. הקיצור, כל אחד כמנהג אבותיו, וזהו. כן. הוא אומר שאשכנזים יכולים לסמוך על הפנים מאירוע, שחולק על הבדק הבית, על הבית יוסף, שאומר שכמה כמה בתים, אבל אומר מרוקאים לא יכולים לסמוך על הפנים מאירוע. כן, בסדר. על כל פנים, את המרוקאים, זה לא מרגש, הדבר הזה. על כל פנים העיקר, מעניין. זה מעניין. הרב אמר קודם לגבי הסנהדרין, כאילו כשיהיה משיח בסנהדרין, אז באמת נעזור את זה, נגיע אבותינו, תהיה הכרעה כאילו שזה... זה לא בטוח. הריזל טוען שהיו 12 נוסחאות תפילה מובא בספר נפש החיים, כל שבט נוסח אחר, ואפילו ברכות ה-18, 12 ברכות אמצעיות, זה לא בטוח שהסנהדרין יסדר מנהג אחיד, במיוחד שכל ההבדלים, וזה גרושים, זה דברים של מה בכלל. ואני גר, עושים מזה עניינים. אבל זה לא בטוח. סנהדרין ישקול מה לעשות. יש היום סנהדרין. נכון, הקימו סנהדרין. שמעתם? לפני כמה שנים. איך הקימו סנהדרין? הודיעו שהם הקימים סנהדרין, ורב שמתנגד, שיודיע. אף אחד לא אמר שהוא מתנגד, אז הם מסכימים. אז הקימו סנהדרין. שיהיו בריאים. באו, אמרו לי, אנחנו רוצים שתהיה בסנהדרין. אמרתי, זה, בתור בדיחה זה טוב. בסנהדרין צריך לדעת לפסוק בכל התורה כולה. אמרו לי, אין בעיה, תיעזר באינטרנט. אמרתי, תשימו ישירות את האינטרנט שם. כך אמרתי ליהודי הנחמד. אחרי שנתיים עזבתי את הסנהדרין. באתי לדבר אחר, כן. להקים בית המקדש מחר. אמרתי, תהיה בריא. הוא אוהב להקים דברים. סנהדרין, בית מקדש, דברים כאלה. אמרתי, טוב, שיהיה בריא. אני רצה לשאול. הרב, אז, לפי האריזה, שפעם היו 12 נוסחאות, מה הסיבה לזה? כי כל שבט יש לו זיו נשמתי אחר.
אז יש לו שיחת הלב אחרת, עבודת השם אחרת, עבודת השם שבלב אחרת. אין סיבה שלעתיד לבוא, סנהדרין גם יבטל את זה. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אולי יש חולקים על האריז"ל, אולי לעתיד לבוא היא אחרת. קח עץ, יחזקאל, תכתוב אפרים, עץ, יהודה, והיו לאחד בידיך. אנחנו לא יודעים. השבטים יחזרו, זה אנחנו יודעים. יחזקאל בסוף. אבל יקבלו חלוקה אחרת. פסים, פסים, פסים. אז השבטיות תחזור. זה אנחנו יודעים. אבל יהיו חברים וזה, מריבות. יפתח הוא בן אישה זונה. אחד מהפירושים, מה זה אישה זונה? משבט אחר. אתה מתחתן עם זונה? כוונה, אישה משבט אחר. זה בביטוי של הערכה. מטורפים על כל הראש. לכן הרב קוק אומר, שכחת השבטים. אף אחד לא יודע איזה שבט הוא. רק זה חסר לנו. זה מריבות אשכנזים ספרדים, תימנים אתיופים, ימנים שמאלנים, חרדים ציונים, חילונים דתיים, שמאלנים ימנים, ועוד זה אתה רוצה שיריבו על השבטים. אנחנו יוצאים ידי חובת מריבות. יוצאים ידי חובה, זה בסדר, לא, לא להוסיף. כן, מה רצית עוד? נו. אותו דבר, אנחנו לא יודעים. זה יכול להיות שגם אז אנחנו לא יודעים, היו מנהיגים שונים. למשל, שבט אפרים, סיבולת. נכון? קוראים שיבולת? סיבולת. מה, זה פגם בלשון? לא יכולים ללכת אל קלינאי תקשורת? סיבולת. היה פעם מורה מסכן שהיה מדבר כמו ליטאים ומרוקאים. אומרים שין סין. למה מרוקאים תמיד קובעים פגישה ביום רביעי? שלא ירגישו מרוקאים. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום חמישי, יום שישי, סבת. יום רביעי. וגם הליטאים ככה. אז המורה היה אומר, אז היה מסביר, שבט אפרים, הם היו אומרים סיבולת. אז היו אומרים, תגיד, סיבולת. כל איסי, כיתה, התפרצה מצחוק. ככה סיפרו לי. מאמין, אני מאמין לסיפור הזה? לא. אבל זה סיפור, שיפור, זה סיפור. סיפור יפה. מה אם תורה אחת במשפט אחד יהיה לכם? תורה? תורה אחת במשפט אחד יהיה לכם. כן, אבל זה, כל המחלוקות זה פרטים קטנים. זה לא מחלוקות ויורה דעה, ולא יודע בחושן משפט ובאבן העזר. הכל זה פרטים קטנים. זה לא משמעותי. לא משנה מה. ככה או ככה. איך אומרים? נחכה ונחכם, אוקיי? שבוע סנהדרין, אתן שיעור עדכון. טוב. בספר ירמיהו פרק מ"א מתואר 80 איש שבאו משכם, משילו ומשומרון. שהפסוק מתאר שהם היו מגולחי זקן וקרועי בגדים ומתגודדים על צער החורבן. והמפרשים מסבירים שהם התגלחו כאות צער על החורבן. מדוע כיום אנו לא מתגלחים כאות צער ואבל? גם אנחנו לא מתגודדים. מנהגי אבלות שונים. אגב, מכאן אנחנו לומדים שכולם הלכו עם זקן.
גם בציורים של עמים שמים, כולם עם זקן. עמים חמים, בלי זקן. המצרים, האשורים, כולם בטבליות, זקן. המצרים, בלי זקן. חוץ מפרו, שהיה לו כזה זקן מקרטון, כזה. לא יודע למה. אני מעדיף ללמוד תחום השראה, שיהיה לזה גם הזמן. אבל גם הפרעונית, כמו חד שפסו, גם זקן. זה לעיכובה. אז היה להם זקן. וכשדוד שלח אנשים ניחום אבלים, אצל נחש ורמון, התעלל בהם, גזר להם חצי בגד, חצי זקן. הלכו באיזה בית, אמר להם, טוב, חצי בגד לא בא לקנות, חצי זקן, חכו שיגדל. לא, ודאי, חצי זקן זה מצחיק, שהוריד את כל הזקן. אומרים מפרשים, לא. לא היה יהודי בלי זקן. אחר כך, אצל אשכנזים, נפוליאון כבש את פרוסיה. אחר כך זרקו אותו. אבל זה היה אלבון צורב. אנחנו, העם הגרמני, הגדול והחזק, והצרפתי הזה, הקטן, הוא ינצח אותנו. לכן הם אמרו שצריך למצוא אשמים. מי היו אשמים? יהודים, כמובן. ראו יהודים ברחוב, צעקו, הפ! והתנפלו עליו ונתנו לו מכות רצח. לכן היהודים הורידו את הזקן. שלא לחטוף מכות. אבל עד אז, היהודים היו להם זקן. הפ זה ראשי תיבות מלטינית. ירוזלימה אסט פרדיטה. ירושלים היא אבודה. ירושלים אבודה, עם ישראל אבוד, הכל אבוד. אם אתם פוגשים פרוסי, תביא אותו לטיול פה בירושלים, שירושלים עם ירוזלימה היא אבודה או לא. אבל עד אז, יהודים תמיד הלכו עם זקן. אנא להתייצב, מחר, כולם עם זקן. מי שאין לו זקן, שידביק, מה? ויהיה נשאר הזקן. שלא ישכח את הסיפור. יהודי בא לשאול את האדמו"ר מסאטמר. שאלה, ענה לו, באדיבות. כשהוא יצא, אמרו, הרב מתייחס ככה יפה ליהודי בלי זקן. אמר, אתה צודק. כשיבוא לעולם הבא, ישאלו אותו, יהודי, איפה הזקן שלך? אבל אותך ישאלו, זקן, איפה היהודי שלך? זה הסיפור. היית שם? אין רגע שם. בספרים. מה? זה בספרים. אז זה בספרים. כן. ואתה מאמין? כן, כן, כי אפילו אומרים את השם של הבן אדם. השם שלו. אומרים מייק טרס, שהיה עסקן כזה. כן. אם אני לא טועה, הרמח"ל לא היה זקן. יש אומרים שהרמח"ל לא היה זקן, אבל אין הוכחות. יש אומרים שזה לא הרמח"ל, אלא בעל שומר אמונים. איך קראו לו? שלא זקן. אין הוכחה. הכוונה, ההוכחות שהיה לו זקן מסודר. לא, שלגברס ליגווה. יפה, מסודר. זקן מסודר, אין בעיה. אומנם, בזוהר כתוב, מי שלא נוגע בזקן. משמע לפי הזוהר, צור לגעת. מישהו אמר את זה לכם ולוז'ין, הוא אמר, אין בזוהר שלי, זה בזוהר. מי שנוגע בזקן, ימתר. אז, נו, מי כתב ספר שומר אמונים קדמון? מי? רבי אהרון רטה. רבי? אהרון. אהרון מה? אהרון רטה. לא, זה שומר אמונים היום. שומרים קדמון בזמן הרמח"ל. שוכח שמות. מה? בקיצור, אז יש אומרים שהוא, זה אין לו שום הכרחה. היה לו זקן קצר. גם הרבה ספרדים יש להם זקן
חצי מילימטר, מילימטר, מספיק. הרב, מציון אבא שאול, היה לו כזה זקן, קצר, קצר, קצר. אחד מהתלמידים שלו היה לו זקן ארוך. אמר הרב, זה לא יכול להיות. לרב יש זקן קצר, ואני התלמיד זקן ארוך. להוריד, תעשה מה שאתה רוצה. חשב הרבה, הוא סיפר לי, הוריד, עשה קצר. הוא אומר, מאז שינוי. עד אז, כל מי שפגש אותו ברחוב, שלום הרב. מאז? לא. היו שואלים אותו שאלות הלכתיות. מאז? לא. אחד עשה מחקר בחתונה. אם רב יש לו מעיל ארוך ומקבעת, שלום הרב. אם יש לו רק מעיל וזה, בלי נשיקה, שלום הרב. אם אין לו מעיל, שלום. כי על פי זה מודדים בן אדם. ומעשה ברב ליכטנשטיין, שנסע במטוס, ולא אכל, אמרה לו הדיילת, למה אתה לא אוכל? אני לא יודע מה הם מברכים על זה. מאחוריו יצא בעל תשובה עם זקן קצר. אמרה לו הדיילת, שאל אותו. כי יש לו זקן, אז הוא יודע. טוב, מי רצה לשאול שאלות על זקן? אם פעם לכולם המזקנים, מה העניין שאסור להתגלח? לבטא עוד צער על איזה אבן מסוים. טוב, אני מבין שהם התגלחו או השאירו קטן או התגלחו עם מכונת גיל או עם מספריים. מספריים מותר. או עם משחה, המכונה המשעי. ודאי שלא בצורה אסורה. מה העניין בזקן? אתה סתום שואל, למה צריך זקן? כי כשאתה פוגש חבר, אתה תופס לו בזקן, הוא תופס אותך בזקן, ואתה אומר לו, מה שלומך, הוא זקן. אבל אם דבר כזה, אין מה לתפוס, כל החברות נופלת. זה לא אני המצאתי, זה הרב קוק. הוא אומר שהאהבה היא גם פועל יוצא של המראה החיצוני. אז כולנו פאות, כולנו זקן, דומים. ככה הוא מסביר. זה אחד מהגורמים. יום אחד ישבתי בקיבוץ לוי, בארוחה, ישב על ידי אנגלי, אבל אנגלי, אנגלי. נכנס בחור עם שיער ארוך, הוא אמר לי, אנגלי, מגעיל. אבל במה זה קשור? יכול להיות שיש איזה ארוך הוא בחור טוב, אבל כיוון שהוא אנגלי, זה מעורר תחייה. לכן כולנו זקן, כולנו פאות, זה מקרב. ככה מסביר הרב קוק. מה? אולי איפה זה כתוב? אולי במאמר אריה. לא זוכר. למה להעמיד את האהבה החיצונית? למה? לא, אהבה זה צריך להיות פנימי, אבל זה עוזר. המראה החיצוני עוזר. אדם באופן טבעי, הוא חש דחייה ממי שנראה אחרת. זה כמו שתמיד הרב מדבר על לא לבחור אישה בגלל אם היא יפה. כן, אבל... זה עיקרון. ספר חינוך אומר, למה הכהנים צריכים להיות בלי מום? כי אנשים אומרים, אדם עם מום. חיסרון זה לא אנשים. ודאי, אבל למקומו שהם האנשים. מה נעשה? אז הכהנים צריכים להיות בלי מום. מום פנימי אין בעיה. תרם דריה, תרם לב, תרם, זה לא בעיה. אבל אם הכהן עושה ככה בעיניים, זה מום. אם יש לו משקפיים, או אינטליגנט. זה לא מום. אבל אם הוא ממצמד, זה מום. וככה עם האנשים, נו, מה אתה רוצה? רוצה לשנות כל כדור הארץ? אתה צודק. אנחנו ממנים אותך בשם הישיבה לשנות כל כדור הארץ. כשתגמור, נשלח אותך לירח. שמעתי פעם הסבר, אני לא ראיתי כתוב בשום מקום, שהזקן הוא מסתיר את הפנים. כי הפנים בכל כך הוא דבר גדול וקדוש, שאי אפשר לסגם את זה ולהגיד, הנה, אני מכיר את היהודי בדיוק. לא יודעים מי יש שם בפנים.
מסתירים את ההשפעות שלו ולא את העצמיות שלו. טוב, לפי ספר הזוהר יש אורות בזקן, גם אריזל, אורות של השערות הראש, אורות של הפאות. אריזל אומר, פאות הראש שלא כנסו בזקן, שאתה מערבב את אורות הראש ואת הזקן. וגם אצל הקדוש ברוך הוא יש משלים, שיש לו אורות של ראש, אורות של זקן. אורות של זקן יורדים, אורות של ראש עולים ויורדים. זה אורות אחרים. דיקנה, ככה הקדוש ברוך הוא נקרא גם, דיקנה, זקן. אז זה סודות אל פי נסתר, למה צריך זקן? ודאי שזה פי נסתר, ודאי שלא יודעים את הטעמים. אלא הרב קוק אומר, נו, טעם לאומי, זה טעם לאומי, הרבה מבין, לאומי מקרב יהודים וזה, מספיק, מה? שאלה אחרונה. אם לכולם פעם היה זקנים, איך הוא השתלשל האיסור על גילוח, אבלות, בעומר? אם לכולם יש זקן, אז מי שאבל, יש לו זקן, מה זה אומר? לא. איסור להסתפר. מה? איסור להסתפר. איסור להסתפר. הוא, במקום זקן מסודר, זקן, הבנת? איך אומרים אגלית? אגלי, אני יודע. אסור לו להסתפר. אסור גם... חז"ל אומרים, למה נזיר... לא, לא חז"ל, אחרונים. למה נזיר אסור לו לגלח את הראש? כי השיער הארוך מגעיל. והוא צריך לברוח מהיופי החיצוני. לא לשתות יין הנאה רגשית, לא לפגוש מתים שכלי, ושיער ארוך. גאוות איך הלישי גוף יפה. כלומר, שיער ארוך זה מגעיל. אני שאלתי את הבן שלי, למה על פי תהליך אבולוציוני לאיש יש זקן, שפם, ולאיש אין? הרי על פי תהליך אבולוציוני, עבר שמועיל נשאר, שלא מועיל נעלם. מיליונים, מיליונים, מיליונים שנים. אם היית קוף, כל הפרווה הלכה. טוב, זה אני מבין. אבל למה היא נשאר פה? גם פה נשאר. לפעמים גם על החזה, אבל זקן ושפם אין לנשים. שאלתי אותו למה? הוא לא ידע. בנים גידלתי ורוממתי. והם לא, הם לא יודעים. הוא טוען שהוא לא יעז, לא יודע את הטענות מוכחשות. אני לא יודע למה יש זקן. מוזר, נכון? למה? למה? כי זה יותר יפה בלי זקן. זה עניין של טעם. מה זה יותר יפה עם זקן בלי זקן? כל אחד, מה שיפה בעיניו. טוב. עד כאן שירת האבוזה כאן.